אבל ממש ראשון הגדול. כאן באולפן אנחנו עם משפחות המתקות של ישראל. מיד תראו, הנה האולפן, אנחנו נתחיל מהגברת מצד שמאל. זוהי מרים, בוקר טוב לך. בוקר טוב. בעלה, ישראל, בוקר טוב. ומימיני אב ובנו. כן? דוד שחגג יום הולדת 70. נכון, אתמול. זה מזל טוב, קודם כל. הבן שלו רני. רני. בוקר טוב. טכנאי מעליות, לא סתם, נכון? תקשיב, אתה טכנאי מעליות. בוא נדבר על זה שנייה. מה יהיה עם הקריינים של המעליות? מה יהיה? הוא לא אחראי על הקריינים. לא אכפת לי שהוא לא אחראי, אתה חייב לדבר... בדרך כלל זה קרייניות, לא? קומה 2. נכון. קומה 2, מי מה בוחר? שדומינגז אומר לך זה שהוא רוצה להיות קריין מעליות. חייב. אז תפנה אליו. חלום בפעם הבאה, חייב. כאילו, זה החלום שלי. תארגן לך. טוב. מרים וישראל, בוקר טוב לכם. אתם בכלל סיפור נשואים 57 שנים. קודם כל, ישראל, תסביר לי איך אתה עושה את זה. לאט לאט. לאט לאט. מה אתה אומר? זה לך לאט לאט 57 שנים. מרים, מתי אתם מתחברים בעצם אל המתקות? והאם... מתי אנחנו מתחברים? אנחנו התחברנו מגיל 14. כשהכרתם? שהכרנו בים. והגרנו בנוער העובד, הכרנו. בבית ספר יסודי. הנה אנחנו משחקים. מדהים. מרים, אתם נשואים 57 שנים. אני לא רוצה לסכסך, אבל מי יותר טוב? מי יותר טוב? הוא יותר טוב. באמת? איזה אישה מפרגנת. אני הקובעת, אבל הוא יותר טוב. היא מתביישת להגיד, אבל היא יותר... איך ההגשות שלך, דרך אגב? זאת אומרת, אני מה? מכה. את מכה? אני המכה והוא המגן. אז את בהתקפה, הוא בהגנה, זה דווקא מתאים לי לבעל ואישה. מתקה של בוריס. בדרך כלל האישה בהתקפה, הבעל... תלוי גם איך היום שלה, אם היום שלה לא אם היא עצבנית. אז היא... רגע, אז בואו ניכנס לזה. אם היום שלה לא משהו, מה זה אומר? הרבה הנחתות? זה סכנה. גדול. כן, הנחתות. תראה את היד שלה שהיא מנחיתה. זה שאתם 57, לא יוצא מזה. לא, הוא גמור מזה. לא יוצא מזה. מדהים. יום אחד גם אתה תתעורר בבוקר. מדהים. תגלה שאתה 57 שנה לי אין סיכוי, אני לא אחיה עד אז. למה שלא תחיה? אני כבר... למה? לא, רק בוא תשרוד את השידור הזה, כי יש לנו פה אורחים. דוד, קודם כל, איך חגגתם? חגגתם בחוף הים? חגגנו גם בחוף הים וגם עם חברים ועם משפחה. חגיגו לי, ובייחוד בחוף הים חגיגו לי. אתה יכול להבין, נגיד, בחגיגות ה-70, 70 חבטות רצופות, או שזה יותר מדי? רע לי ארוך מדי? אפשר, אם אני קצת מתעורר ככה במצב רוח טוב, אפשרי, אתה בכלל יש לך מכה מיוחדת, נכון? מכה כזאת אמרו לי מהצד, לא? מהצד, כן. מה זה מהצד? מה זה אומר? זאת אומרת, זה פשוט, כולם משחקים בצורה ככה, כזאת, כן. אני משחק בצורה כזאת שהיא יותר מדויקת. אוקיי, הדיוק פה יותר, וזה טכניקה אחרת? מכה גם שעלתה לו ביוקר לפני הרבה שנים. למה? לא, אני משחק כבר 45 שנה מתקות. ומתקות פוגע לפעמים גם בבריאות כמובן. למה? זאת אומרת, עם כל המערכת הגוף, דוגמה, יש לי בעיות גם ברגליים, בעיקר ברגליים. ואני אחרי 2 ניתוחי החלפת מפרק ירך. בדרך כלל, אתה יודע, בדרך כלל אומרים שבכדורגל הפציעות הקשות. עכשיו אנחנו מגלים שגם במתקות... אתה אומר, רגע, מתקות זה לא בריא. זה בריא, דבר ראשון, זה בריא. זה בריא לנפש. אם אתה כמובן מתגונן בפני השמש, זה דבר ראשון, זאת המלצה שלנו תמיד למי נכון, שיורד לחוף זה נכון, הים. להתגונן. אבל המשחק מתקות זה משחק שכבר בטח דיברו פה הרבה, שאם זה נכנס לנשמה, זה נשאר בנשמה. רגע, אבל... אנשים לא מבינים את זה. לא, מה שהתכוונתי, שאמרתי קודם שבגלל המכה זה עלה לו ביוקר. יום אחד שהיינו ילדים, לפני הרבה שנים, טוב, זה סיפור. הוא חזר מהיום שבת, מהים. עכשיו הוא חזר עם רתיעה, עם אחרי בית חולים. מה קרה? אני אספר את זה אולי ככה. בגלל המכה, כתוצאה מהמכה הוא הכניס את המתקה של עצמו לתוך... זאת אומרת, חבר לקח אותי מיד לממר"ם, מה שנקרא, ולך תסביר לרופא, בגיל שלי, שנפצעתי ממתקות. היה לך שטף דם. זה לא נשמע אמין. כן, ממש הוא הכניס שטף לעצמו דם בערובת העין. באמת, אבל... זה סיפור מדהים, אבל... איך אתם נשואים 57 שנים? כאילו, איך אתה עושה את זה? לא, אתם הכרתם, אמרתם בגיל 14, גם שירתתם ביחד? שירתנו יחד בחטיבה 7, בג'וליס. שריון. כן. כן. אני הייתי מפקד המחנה, הוא היה בבית ספר לשריון. וגם שם הייתם... מה היו? איזה טנקים אז היו? שרמנים. MX. אופלה.
איקס. כן, בשנת 57. הייתי אז מדריך על השרמן? שרמן היה טנק מדהים, הוא היה נדלק. בשניות. אנשים היו ככה, עם אבן מדליקים אותו. 5:55. היית מניע אותו עם מטף אחורה. עם אבנים היו מדליקים את שאלה, הטנק כי הזה. אתם זוג שמשחק הרבה. יש חילופי זוגות במטקות? כן, יש, בטח אבל לא שיש. אצלנו. סליחה, זה לא... לא, יש, זה לא יש, חילופי יש. זוגות בזה, מדבר על אם יש לי מטקות. מחלק יותר חזק ממנו, אז אני מעדיפה. באמת? כן? וזה כן. אין קינה כזה? אין כאילו... לא, מגלה את הוא כל דווקא הסודות. אומר לי, אם אתה נגיד יום אחד יורד לרמפה אי שם, כן. ותופס את אשתך במטקות עם מישהו אחר. איי, איי, איי. זה סצנה, זה... עכשיו נתתי לך פה טלנובלה. מפרק משפחה. כן, זה בסדר. כן, זה בסדר. מרים, את גם שוחה. אני שוחה כל יום, חורף וקיץ. מה את אומרת? 500 מטר. אני דוד יכול לא- יעיד על זה. כן. גם שחיין. ואנחנו אומרים לישראל, ישראל, איפה מרים? לא רואים אותה כן, באופק. היא 500 הוא לא מטר מתרגש, כן. היא תחזור. כן, כל כן, הכבוד לה. באמת, באמת. מדהים. שחייה בבריכה או במים פתוחים? לא בבריכה, בים. בים, אתה לא מקשיב לתוכנית, אני בים. מקשיב לו, משחקת בים. מלכות בזה. מדהים. כן, חורף וקיץ. לא וגשם רואים ורוח. אותה, היא נעלמת. אומרים למרחקים. שמים לא, קרים לא. זה סוד לאריכות ימים, זה את מאמינה? אני זה נכון? יודעת אם זה סוד. לא יותר פשוט לתקוע את הראש בפריזר, כאילו, זה נראה לי יותר... אנחנו בדרך כלל משחקים כן. בבת ים, כן. וצריך כן. להבין שהחבר'ה בסוף שמשחקים שם, ירושלים. כן. זה כל השנה. גם חורף, גם קיץ, גם שקר. חורף. סליחה, מה זה כל השנה? נגיד ביום השנה. יום סערה, גשם, מבול. זה הכי יפה. אם יש גשם אי אפשר לשחק, כן. אבל יום שיש כן. קר יש וסערה, הפסקה. אנשים משחקים עד ב-6 בבוקר, כל יום, זאת אומרת לא רק סוף שבוע. בוא נדבר על יחסים... ההתמכרות. בוא נדבר על יחסים בין אב לבן. כן. תמיד אנחנו מחפשים כהורים את הקשר שלנו לילדים והפוך. המטקות זה מה שמחבר ביניכם? את האמת, קודם כל אבא שלי גאה שאני משחק איתו. בטח. גאה תראה, מאוד. כמובן מתקות גם מקשר, אבל אני יכול להעיד על רן, בתור ילד ניסיתי לשחק איתו, שיחק, אחרי תקופה מסוימת הפסיק, אבל לפני 5 שנים הוא חזר למתקות. ועכשיו אני מסביר לחברים שלי, אחד התענוג שאבא בגיל שלי משחק עם הבן בים, זה אני חושב זה אחד... נפלא, אבל יש במשפחה עוד, או שהוא היחיד במשפחה שהתחבר? לא, יש לי... יש לי עוד אח שהוא פחות, אבל הוא גם עדיין משחק. אנחנו משחקים, בדרך כלל אנחנו משחקים שלישייה. זאת אומרת, מגן ושתי מתקיפים. אוקיי. זה המשחק האולטימטיבי, אנחנו קוראים לזה ככה. כי ככה המתקיפים נוטים, המגן הוא כמו סוג של שוער, אני קורא לזה. והמתקיף בין כל מכה יש לו שנייה מנוחה עד לתת את המכה הבאה, כי הם משחקים 2. אחד נותן, נח, השני נותן נח. זאת אומרת שלישייה, תמיד. יפה מאוד. אתם יודעים שעם כל הכבוד לחוף בת ים ולרמפות הנודעות, לנו יש את הרמפה הכי מפורסמת במזרח התיכון, והיא פה למטה. אנחנו רגילים לשחק ברמפה. ואנחנו נשמח שככה תדגימו לנו. ברמפה. כן. וישראל, אני ואתה צריכים לדבר אחר כך. אני רק רציתי להודות הסוד. למוריס, באמת, שהוא, בזכותו אנחנו פה, והוא כן. כל הזמן נותן ומקדם את הענף. מוריס זה האב הרוחני, הוא האב הרוחני. אני מוריס. אנחנו רק בים אצלו. באים חבורה שמגובשת ואוכלים ארוחת בוקר יחד. אור, הבנו, זה הוואי שלם. גם אני רואה גם את המטקות שלכם. אתם יותר מוזמנים, מהטופ-ליג של המטקות. ויש לצאת למשל קרבון מלא. פרופסוריות שבאות ברור. באלופת הארץ לשחייה, ישנם... לא, אנחנו כבר נוכחנו לדעת שזה הספורט הלאומי והאמיתי של... לא הכנו לכם ארוחת בוקר, אבל רמפה הכנו, אתם יותר מוזמנים לגשת, ואנחנו נעבור אליכם בשידור חי, לראות איך אתם מתקתקים אותה עם המטקות. תודה רבה. בוא נראה בינתיים מה קורה בחוץ, מחוץ לאולפן. הופה, הנה. כן, הנה זה בא. בבקשה. כרגע רגוע. זה אומר שרוב האורחים כבר נמצאים פה, עלו למעלה. מה זאת אומרת רגוע? מה אתה מצפה שיקרה? אני מצפה שיהיה פה אקשן, שיהיה משהו. זה אתה רחוב יודע. צדדי, איזה באזור מרדף, תעשייה. מקייסים ארנק, משהו שקורה, אנחנו מחכים. מה אנשים? כאילו... אנשים פשוט, אני רואה, אני מסתכל על זה, ואנשים פה מגיעים מאוחר לעבודה. קודם כל יש שפע, חניה בשפע. או, הנה מישהי שבדרכה לחדר הכושר. כן. יפה מאוד. לא, תשמע, אני רואה עוד הרבה חניה, שזה...